זוהי הבלדה על ממזיים פיירברג אשר יצא לצו ציפור מעמק הבכה אך בבוא לשם נודע אותה ציפורת נחמדה נחמדה אין חלונו של חיים נחמד היא כבר פרחה כן הוא מצא לו דוכיפת זהב יפה שתכניסו ישר מתחת לכנפה כל הציפורים פרחו מעמק הבכה כל הציפורים מצאו בחורף את ביתן ורק מנזיים שואל עדיין לאן לאן ורק מנזיים שואל עדיין לאן מנזיים שואל עדיין לאן עצוב היה ממזיין פיירברג כעס מאוד על נחמן שבציפור הוא נגע ובחדרו בין הקטלים כתב סיפור מילי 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 מולי גיבורו קרא הוא נחמן המשוגע הוא ציפורי הקטנטנה מעבר לים ומי ידע ידע הדרך עד לשם כל הציפורים פרחו מעמק הבכה כל הציפורים מצאו בחורף את ביתן ורק ממזיין שואל עדיין לאן לאן ורק ממזיין שואל עדיין לאן ממזיין שואל עדיין לאן כך נותר לבד לבד ממזיין פיירברג הוא לא מצא תף הזהב אפילו לא פשוש והשמה הוא כל עמוק אל תחפש רחוק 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 כי הציפורי אצלך בתוך הראש וכשראשו נמלא ציצביץ וציוצים פתאום גילה שם כן ובו שלוש ביצים כל הציפורים חזרו לעמק הבכה כל ציפור מצאה לבית ופינה חמה ורק ממזיין שואל עדיין הזמן ורק ממזיין שואל עדיין הזמן ממזיין שואל עדיין כל הציפורים חזרו לעמק הבכה כל ציפור מצאה לבית ופינה חמה ורק ממזיין שואל עדיין אז מה ורק ממזיין